סוד הנקודה הטובה זה השיעור שלנו היום, על למצוא את הטוב בתוכנו, להיות בשמחה, איך להוסיף שמחה בחיים. הסיפור, יש בתוכנו הרבה מנגנוני הגנה שלמדנו להשתמש בהם כדי להגן על עצמנו בגילאים שלוש, חמש וכדומה, והשאלה היא, אם הם משרתים אותנו בגיל עשרים, שלושים או חמישים, קורית לנו איזו סיטואציה, ישר יש איזשהו סיפור שקופץ לנו. איך אנחנו משתחררים מהסיפורים הלא טובים שמעכבים לנו את החיים ומתחברים לסיפור הטוב האמיתי. לחיות את היום, איך אני יכול לחיות כאן ועכשיו בלי חרדות מהעתיד ובלי צער וחרטות על העבר, אלא איך אני נמצא עכשיו, מפחית החרדות, חי את מה שאני צריך לעשות עכשיו, לומד איך לפרק משימות ענקיות ומשימות קטנות. ספר נפלא ושיעור בעזרת השם נפלא שיהיה לכם על לחיות את היום, איך אנחנו חיים את היום הזה, בלי לוותר על העתיד. יש איזו גישה שאומרת, תחיה רק עכשיו. ומה עם העתיד? עתיד עזוב, ויש גישה הפוכה שאומרת, תתח, רק תכניה כל הזמן את העתיד, וגם זאת היא גישה בעתיד. אנחנו ננסה ללמוד בשיעור לחיות את היום, איך משלבים את הכאן ועכשיו, את החיים שלי ברגע הנכון, <אח> ביחד עם אה, העתיד, ביחד עם יעדים ומשימות. אה, אה, השיעור אחרי זה שיעור החמישי, בוודאי ישנה אהבה על איך לא להתייאש מזוגיות, למי שכבר יש זוגיות. <אח> איך לא להתייאש אחרי עשר שנים, עשרים שנה של זוגיות, למי שעדיין אין זוגיות, איך לא להתייאש מהחיפוש אחר הזוגיות, ובכלל, איך לא להתייאש לא בחיים. והשיעור השישי, שלא מופיע פה, רגע יוסי, השיעור השישי שלא מופיע פה, זה ספר חדש שאני עובד עליו, שממש יוצא בחודשים הקרובים, ואתם כאמור תהיו הראשונים שתזכו לשמוע ממנו וללמוד אותו, הוא נקרא מחובר, הוא מבוסס על הסיפור מעשה מחכם ותם של רבי נחמן מברסלב. איך לחיות חיים של סיפוק, שמחה והצלחה בעבודה ובחיי היום-יום. איך להיות מחוברים למה שאנחנו עושים בעבודה, וכמובן להצליח ולשמוח בעשייה שלנו. אז יוסי, אתה יכול לשאול בצ'אט? יוסי רצית? יוסי רצה משהו? טוב, נמשיך הלאה אם... עם... אם הוא רוצה משהו אחר כך אפשר לחזור אליו. טוב. אז זה יהיה, מה שהקראתי לכם עכשיו, זה המסגרת של השיעורים שלנו, וזה מסע שאנחנו חייסים לתוכו. אני רק מבקש, אם אפשר, שכולם ילחצו על מיוט, לראות ש... כדי שלא יכנסו רעשים מהמיקרופונים. ועוד כמה מילים עליי, ככה, בתור תחילת המסע שלנו. אז קוראים לי רן ובר, אני בן 48, האמת היא שאני בן 49, אני צריך לעדכן את זה, לא מזמן. אני נשוי באושר, עם שישה ילדים מקסימים, גר בגליל, בן כרמיאל לצפת, בכפר שמאי, מול הציון של רבי שמעון בר יוחאי. בגיל מאוד צעיר הקמתי סטארט-אפ עם כמה חברים בתחום האינטרנט, המסחר האלקטרוני. התקדם מאוד מהר, היום מעל 150 עובדים, עכשיו היא חברה של מאות, מאות מיליוני דולרים, ובשלב מסוים עזבתי את הכול. עזבתי את עולם ההייטק. כי רציתי לעשות טוב בעולם. זה היה נשמע לי כזה קצת הזוי. מה זאת אומרת רצית לעשות טוב בעולם? זה סיבה לעזוב אה, חברת הייטק? אבל לאט-לאט אה, עם השנים התברר לי מה זה לעשות טוב. אני עובד עם זוגות, עובד עם יחידים, כותב את הספרים, עושה שיעורים, ומשתדל באמת להוסיף טוב בעולם, וברוך השם, יש הרבה הרבה תגובות טובות. באמת, אחרי שעזבתי את הסטארט-אפ הוא גם קרס. התחלתי התחלה חדשה, ומאז... אני מתחיל שוב פעם ושוב פעם מחדש, משתדל להתחיל מחדש, להתחיל מההתחלה, וזאתי אחת התכונות שרבי נחמן מלמד אותנו, להתחיל מחדש, לא משנה מה עובר עלינו, וזה אחד הדברים שאני מאוד מקווה שיעבור אליכם דרך הסדרה הזאת, התחלות חדשות, תקווה חדשה, להאמין בעצמכם, בעזרת השם, על ידי הכלים שאנחנו לומדים פה בסדנה הזאת. והיום אני סופר, מטפל ומרצה, ומשימת החיים שלי זה להעביר את הטוב הזה הלאה. אז אני מקווה שאני שנצליח להעביר לכם. ונקודה חשובה היא, יכול להיות שאנחנו ניגע פה בהרבה מאוד כלים ו ותובנות. המשימה שלכם היא לא... אתם לא חייבים להתנפל על הכל, אתם יכולים לקחת את הדבר הקטן שקשור לחיים שלכם עכשיו. זאת אומרת, אני אשתדדת כמה שיותר כלים, כמה שיותר תובנות, כדי שבאמת זה יהיה לכם בחיים. אבל גם אם מכל שיעור תיקחו נקודה אחת קטנה, זה נפלא. אז אחד הדברים שאני מציע לעשות, זה במקביל ללימוד שלנו, אולי לקחת לעצמח, לעצמכם איזה מחברת או משהו, ולכתוב, כשאנחנו לומדים, משהו שנוגע לי בלב, משהו שמתחבר אליי בשכל או בלב, יכול מאוד להועיל. לא טוב, עכשיו שאלה. ופה, אני עוד פעם, אפנה אתכם לצ'אט. אז שימו לב, Uh, לאיך אנחנו עובדים עם זה. השאלה שאני רוצה לשאול אתכם, זה uh, uh, מה אנחנו? האם אנחנו טובים, או רעים, או גם וגם? ובבקשה, אל תענו לי את התשובה שלכם, אם אתם טובים או לא טובים, אלא איך אנשים... מסתכלים בעולם, או איך אנחנו מסתכלים על אנשים אחרים בעולם. האם אנחנו, או אם בכלל אנשים טובים, רעים, או גם וגם. עכשיו, איך אתם עונים לי רגע? אחד, זה טובים, שתיים, רעים, שלוש, גם וגם. אז יש לכם בצ'אט לכתוב אחד, טובים, שתיים, רעים, ושלוש, גם וגם. שלוש, רונית כותבת שלוש. הלאה. שלוש. אחד. הראל כותב אחד. מאתגר אתכם. בואו נראה. שלוש. הפוטנציאל לשניהם נמצא בכל אחד. בכלל הבורות, יפה. איך... איך נראה צ'ט על המס? רגע אחד. אני אשים, יש לי בעיות ברמקול פה? אז רגע אחד. אני אחליף את האודיו. טוב. אז הפוטנציאל לשני נמצא בכל אחד. טוב מטבעו, אבל מתקלקל בדרך כותבת שירן. טוב, אז בואו ננסה באמת להעמיק עכשיו בנקודה הזאתי. אז... אז מה שרבי נחמן מגלה לנו, זה שיש הבדל בין משהו שהוא במהות, הוא המהות שלנו, והמהות שלנו היא שאנחנו טובים, לגמרי, לבין הצורה שזה מתראה בעולם, או הצורה שאנחנו פוגשים את עצמנו הרבה פעמים, עושים דברים לא טובים, או אנשים אחרים. והמטרה שלנו היא להתחזק ולהאמין שאנחנו טובים, והיום בשיעור, אני מקווה, שכולנו נבין למה. אז קודם כל, אני מקווה שאף אחד פה לא יתעלף מהשקף הבא. שימו לב, אף שמן לא יכול לעשות דיאטה. שמעתם? אף שמן לא יכול לעשות דיאטה. עכשיו, לפני שיתלו אותי כל מכוני ההרזייה למיניהם, ויכעסו עליי, אז בואו נמשיך להבין פה משהו מאוד חשוב. אתם רואים פה את השמן הזה שנכנס אליו לתמונה? שמתם לב? אבל, שימו לב מה שאני אומר לכם עכשיו. מי שמאמין שהוא בעצם רזה שפשוט השמין, יכול. אז מי שמאמין שהוא שמן, לא יכול לעשות דיאטה. תכף נבין למה. מי שמאמין שהוא שמן, לא יכול להשתנות כי הוא מאמין שזה מישהו. אז הכמות אנרגיה שהוא צריך להשקיע כדי להשתנות משמן לרזה, היא אדירה. אבל מי שמאמין שהוא בעצם רזה, אותו, אותו רזה, רזה שאכל המון המון סופגניות, גרוגלח, אז עכשיו הוא נהיה שמן. אבל הוא מאמין שהוא רזה. ברגע שהוא מאמין שהוא רזה, הוא יוכל לרד במשקל, בקל, במשקל בקלות. למה? כי הוא בסך הכל אמור לחזור לנקודת מוצא מסוימת שהוא מזדהה איתה. אותו, אותו. דבר. אדם שהוא מאמין שהוא עני, ושכל המשפחה שלו עניים, וכל הסביבה שלו בעניות, היכולת שלו לצאת ממעגל העוני היא מאוד נמוכה. אבל בן אדם שמאמין שהוא יכול להיות עשיר, ופשוט כרגע נסיבות החיים הביאו אותו למצב של עניות, אבל הוא במהות שלו, אין שום בעיה שהוא יהיה עשיר, הבן אדם הזה יוכל לצאת ממעגל העניות. אותו דבר אנחנו. אם אנחנו מאמינים שאנחנו טובים, שזה מי שאנחנו באמת. אבל עובדה שאנחנו לפעמים מתקיפים אנשים אחרים כשהם מעליבים אותנו, לפעמים אנחנו מתנהגים בצורות לא טובות, או אם אני מאמין שבן או בת הזוג שלי הם טובים, רק שעכשיו בעת מריבה פתאום עלה איזה מסך בינינו, יהיה לי הרבה יותר קל לרדת מהעץ של ההאשמות ההדדיות. ככל שאני מאמין שהבן אדם השני הוא טוב במהותו, ככל שאני מאמין שאני טוב במהותי, אני יכול להשתנות. זה כוח אדיר. זה כוח אדיר שמשנה אותנו על ידי מה שאנחנו מאמינים בו. כשבן אדם מרגיש ומאמין שהוא לא אהוב ולא רצוי, הוא משדר את זה לסביבה שלו. רגע, אני רק רוצה לראות בצ'אט מה... אה, מה... כן, אם יש מישהו פה שהוא לא, ב... לא במיוט, אז בבקשה אז להעביר כולם למיוט. אוקיי, okay. טוב, אז חזרה לשמן שלא יכול לעשות דיאטה. אם יש שאלות באמצע, אתם מוזמנים לשאול. המטרה שלי היא לא רק להעביר איזשהו ידע, אלא באמת שהדברים ירדו ויתחברו אליכם לתוך החיים, שהדברים יהיו פרקטיים. אז אם יש לכם שאלות, אני אשמח לענות, אני אשמח לגעת בנקודות שקרובות וקשורות אליכם. כדי שהדברים באמת באמת ייכנסו לכם בתוך החיים. טוב. עכשיו, מאיפה, אם אנחנו כאלה טובים, אז מאיפה מתחיל, אי ההבנה הזאתי? התפיסה שאומרת שאנחנו בעצם לא טובים, או גם, כמו שאנו קודם, גם קצת טובים וגם קצת לא טובים. אז עכשיו אני נכנס איתכם לאיזושהי נקודה קבלית עמוקה קצת. אם זה יהיה עמוק מדי או קשה מדי, תכתבו לי. המטרה שלי היא באמת לתת לכם ידע ודעת שתשרת אתכם בחיים. אז הכל התחיל בעץ הדעת עוברה. יש איזה פרק, הבאת לכם ציור מהספר, אכלנו אותו. את פרי עץ הדעת, אומרים את הנחה שזה מה שקרה לו? אז אכלנו את פרי עץ הדעת. המקובלים מגלים לנו שלמעשה לפני חטא הדם הראשון, הטוב והרע היו בחוץ לאדם. מה הכוונה? כשבן אדם ראה משהו טוב, הוא זיהה אותו כטוב. כשהוא ראה מה שהוא ראה, הוא זיהה אותו כרע. ההחלטה להכניס אותו פנימה היא הייתה החלטה מודעת. היום, אחרי עץ הדעת טוב ורע, יש לנו קולות בתוכנו שמושכים אותנו לפעמים ללא טוב. ואנחנו מאמינים שזה לא איזשהו משהו חיצוני כמו שהיה ברור. היצע הרע לפני חטא הדם הראשון היה ברור, זה היה נחש, הוא היה מחוצה לנו. ברגע שהכנסנו את פרי עץ הדעת לתוכנו, יש בתוכנו קולות שהם אותו עץ הערה, אותו נחש, שהוא כבר נמצא בתוכנו. ברגע שאכלנו מעץ הדעת, התפלגה הדעת שלנו לטוב ולרע. פתאום אנחנו גם טובים וגם רעים. אבל צריך לזכור, החלקים הלא טובים בתוכנו נכנסו כחלק מחטא עץ הדעת. והמטרה שלנו היא לחזור חזרה לאותו גן עדן בחיים שלנו. בעץ, הדע... בעץ החיים, הכל טוב. בעץ הדת, טוב ורע, יש חלוקה. אם נחבר את זה לנפש שלנו, אז כשמלמדים ילד, אומרים לו ככה, אם אתה מתנהג טוב, אתה טוב. ואם אתה מתנהג לא יפה ולא טוב, אז אתה לא טוב. זאת התניה שנכנסת לתוכנו מהחברה, שהשורש שלה הוא עוד כבר בעץ הדת, טוב ורע. מה אני? טוב ורע. לא, אתה טוב. עץ החיים. אומר הזוהר הקדוש, שאם היינו אוכלים קודם מעץ החיים, אז לא היה לנו בעיה לאכול את עץ הדעת. שבגלל שהתחלנו מהדעת, בגלל שהתחלנו מעץ הדעת, אז יש לנו בעיה עכשיו עם, עם, עם האחדות הזאת של עץ החיים. אז ברגע שאכלנו מעץ הדעת, המציאות נהייתה מותנית. בעקבות עץ הדעת עוברה, הרע נכנס פנימה, לתוכנו. עכשיו, כשאדם אומר, אני רוצה, מי בעצם רוצה שם? אז אמרנו, במקור הרע היה חיצוני, והיה ברור לגמרי מאיפה הקולות מגיעים. עכשיו זה נכנס לתוכנו. אז התהליך של החזרה לגן עדן הוא ההבנה שאנחנו עדיין טובים, ושכל הרע שיש לנו בחיים הוא ניסיון, שמי שאנחנו באמת זה טוב מוחלט. שוב, אלה אה, תובנות שאנחנו צריכים להכניס לתוך החיים שלנו. שלב אחרי שלב. אבל קודם כל, אנחנו רוצים לקבל את הדעת בזה. כמו שאמרנו קודם, תזכרו את זה, ששמן לא יכול להיות במשקל, אבל מישהו רזה שעליו במשקל יכול, אותו דבר להבין, מי שאנחנו באמת, זה טוב מוחלט. אולי עכשיו זה נראה לכם כזה, בסדר, נו, זה אני טוב. אתם תראו לאט-לאט כמה זה משמעותי וכמה זה חשוב וכמה זה אפקטיבי בתוך החיים שלנו. עכשיו השאלה היא, רבי נחמן דיבר, על מעט טוב, שצריך לחפש בתוכנו מעט טוב. השאלה שעולה היא איך מעט אור מגרש הרבה חושך. אז כבר רבנו בחיי, בספרו חובת הלבבות כותב כך, מעט מן האמת נוצח הרבה מן השקר. האמת יכולה לנצח את השקר, כשם שהמעט מן האור מסלק הרבה מן החשיכה. בעצם החשיכה היא בורות, היא חיסרון של אור. ככל שאני מכניס אור לתוך החיים שלי, אפילו מעט אור יכול לסייק לי הרבה חושך. אם אני נזכר אפילו לרגע אחד שאני טוב, זה משנה את הכל. אה, אני תכף אספר לכם סיפור, סיפור, סוג של סיפור בדיחה על גן חיות, אבל רק אני רוצה לבוא איתכם לשקף הזה רגע, ומי שאיתנו בלי שקפים, אז אני פשוט מקריא את זה. אז ככה, אמרנו, החושך הוא היעדר אור. החושך בחיים שלנו הוא הניסיון שלנו. הוא כאן כדי שנגדל ולא כדי שנשבר. לזכור, המטרה של החושך בחיים שלי זה לא כדי שנשבר חס ושלום. המטרה שלי, של החושך בחיים שלי כדי שנצלח דרכו, שאני אבין שאותו קושי הוא בעצם אתגר שבא לקדם אותי. ככל שאני מצליח להכניס את זה למודעות שלי, זה עוזר לי להתגבר גם על דברים קשים. אם מי שאנחנו זה באמת טוב מוחלט, אז כל גילוי קטן של אור מחזיר אותנו לגלות מי אנחנו, ותכף אני אספר לכם את סיפור הארנב והאריה. דרך הטוב להיטיב, מצווה גוררת מצווה, וגילוי אור מביא לעוד אור. אז אני רגע, שנייה אחת, יצא מהמצגת, ואני אספר לכם על איזה מישהו שהוא היה, אה, נכנס לאיזשהו מצב של עניות, והוא לא יודע מה לעשות. ואז הוא ראה פתק בעיתון, שכתוב שם, שגן החיות מחפש ארנב חדש. הוא אמר, טוב, אין לי ארנב, אבל מי יודע, אולי אני אצליח לעבוד על המנהל, לא, לא לעבוד עליו, אלא לשכנע אותו, שייקח אותי בתור ארנב. הוא הלך, הוא הלך לשוק פורים, קנה שם תחפושת של ארנב, הגיע למנהל גן החיות, מנהל גן החיות אומר לו כן, אז הוא אומר לו שנייה אחת, שם את האוזניים של הארנב, לבש את הבגדים של הארנב, אמר לו, בבקשה. הנה ארנב חדש לגן חיות. המנהל יסתכל עליו, בסדר, בסדר, אין בעיה. אתה בכלוב, אתה בכלוב ליד האריה. האריה? אל תדאג, יהיה בסדר. הוא מגיע לכלוב של האריה, נכנס פנימה, זה כבר הייתה שעה שכל האורחים הלכו מגן החיות, וסגרו אותו, הוא כולו, הוא משקשק בכלוב של האריה, הוא לא יודע מה יהיה שם, ואז האריה אומר לו, תגיד, בחור, אתה רוצה נס קפה או שחור? האריה מוריד את המסכה שלו, מסתבר שגם איזה אחד מובטל שבא לעבוד באותו כאן חיות, וככה האריה היה מכין לארנב לה כל יום בשעה שמונה וחצי בבוקר, לפני שהגן היה נפתח בתשע, הוא היה מכין לו נס קפה בשמונה וחצי, והיה להם ככה, הם התחילו לעבוד בזה. היה איזה אחד שכל יום היה טורח להגיע בשעה תשע בבוקר, ברגע שהגן חיות נפתח, הוא היה רץ פנימה לראות את האריה ואת הארנב, משחקים ביניהם, הוא היה... הוא אומר, איך זה יכול להיות, אריה וארנב, אולי אנחנו בגאולה כבר, ברוך השם, איזה יופי, הם, הם ביחד, הם שמחים. יום אחד השומר של, של הגן חיות שכח לנעול את הדלת הראשית. ההוא מגיע ברבע לתשע, רואה, פתוח, מסתכל לימין-השמאל, אף אחד לא קורא אותי, רץ לכלוב, הוא כבר משתוקק לראות את האריה והארנב משחקים ביחד ואז הוא רואה אותם בלי מסכות, והארנב אומר לאריה, תגיד, יש עוד סוכר? וואי, מה זה עייף, אתה יכול להוסיף לי עוד כפית של קפה? הוא מזדעזע, הוא רץ למנהל גן החיות ואומר לו, מה זה צריך להיות? מה זה המרמה הזה? אז המנהל אומר לו, תירגע שנייה, מה קרה? איזה מרמה, על מה אתה מדבר? הוא אומר, אני ראיתי את האריה ואת הארנב שותים קפה עכשיו. זה לא אריה וארנב, זה בני אדם, זה שקר. אז המנהל גנחרט אומר לו, בשביל חמש דקות שהם נראים לך כמו בני אדם, כל השאר היום שהם נראים כמו אריה וזה, זה לא מספיק לך? אותם חמש דקות, מה אתה עושה כזה סיפור? איך הבדיחה הזאת קשורה אלינו? ברגע שבן אדם מגלה, לדקה אחת, לרגע אחד שהוא טוב ואמיתי, כל השקר נעלם. כל החושך יכול להיעלם. מספיק לגלות רגע אחד שאני טוב. גם אם אני בן אדם שלא מצליח שום דבר בחיים, וגם אם אני בן אדם עצבני שצועק על אנשים אחרים, ואני אומר לעצמי, אתה על הפנים, ואני יורד על עצמי. רבי נחמן מגלה היום שהמעט טוב שאני מגלה, רגע אחד לעצור, להתבונן, ולגלות את הטוב בתוכי. ותכף אנחנו נראה איך עושים את זה. אפילו קצת טוב, זה יכול לשנות לי את כל החיים. כמו שאותו אחד ביקש את כל הכסף שלו, מה אתם חושבים שהוא ויתר למנהל של ה... בבדיחה, הוא בא אליו אחר כך עם העורך דין שלו, ואמר לו, אני עכשיו רוצה החזר כספי על 30 יום. יש לי כרטיסים, יש, יש לי פה, אני התייגתי את הכרטיסים כדי לקבל החזרי מע"מ. כי הוא, זה העסק שלו, כן? הוא חושף את תרמיות וזה. אני התייגתי את כל הכרטיסים, הנה הקלסר, 30 יום אחורה, אני רוצה לקבל החזרים. כי ברגע שגיליתי שהם בני אדם, גיליתי לי מפריע שכל הזמן הם בני אדם, גם אצלנו בחיים. ברגע שאני מגלה שאני טוב, אני מגלה למפריע שגם מה שחשבתי שהוא רע, זה פשוט קליפות ודמיונות שאני צריך לקלף מעליי. אבל תראו איזה הבדל זה בין כשבן אדם מבין, אני טוב, ויושבים עלי דברים לא טובים, אני, אני עדיין צריך להיפטר מהם, נכון? אני עדיין צריך לקלף אותם, אנחנו נלמד פה בשיעורים איך לקלף את הדברים שלא קשורים אלינו. זה כמו בן אדם שהוא מסתובב... <laughs> עוד סיפור, אני מקווה שאתם אוהבים סיפורים, אם זה יותר מדי סיפורים אתם יכולים להגיד לי. אבל אני חושב שהסיפורים עוזרים לנו להכניס את התורות פנימה. שני, שני חברים לקחו אה, קייקים קטנים, והם עברו איתם את הנהר, את הנחל. והקייקים ממש עזרו להם, כי בתוך הנחל היו סלעים, והיו מעמורות, והיו פתאום אה, אה, מפלים קטנים, והקייקים שלהם ממש עזרו להם. טוב, הם המשיכו ללכת במדבר שהם הגיעו אליו אחרי הנחל. ואחד מסתכל על החבר שלו, אומר לו, תגיד, מה יש לך על הגב? אומר לו, מה? למה אתה מסתובב עם קייק על הגב? אומר לו, מה זאת אומרת? למה אתה לא מסתובב עם הקייק על הגב? עכשיו, ההוא בלי הקייק, הוא כזה הולך בקלילות במדבר, לא נורא, יום נעים, לא ככה, אבל ההוא עם הקייק על הגב הולך, מזיע, מסכן, הולך עם הקייק ככה, מנסה ללכת. אז החבר שלו בלי הקייק, אומר לו, מה קרה לך? למה אתה מסתובב עם הקייק הזה על הגב? אומר לו אתה יודע, הקייק הזה עזר לי? אתה יודע כמה הוא תמך בי בכל הנסיעות שלי בתוך הנחל? אבל אנחנו לא בנחל עכשיו, אנחנו עכשיו נמצאים, ב... אנחנו עכשיו נמצאים במדבר. אז את הסיפור הזה, מחילה מכבודכם, אני אספר לכם עוד פעם, כשנלמד הספר, על הספר, הסיפור, בשיעור של הסיפור, אני ישר נתתי לכם פריוויו של הסיפור הזה, כי אנחנו נלמד איך להשתחרר מסיפורים שהם לא רלוונטיים לחיים שלנו. וזה חלק... מהבגאג' אקסטרה בגאג' כמו שבן אדם מגיע לשדה תעופה והוא רוצה לעלות למטוס, אומרים לו, הלו, מה? מזוודה אחת. הוא אומר נו, מזוודה אחת. אומרים לו, כן, אבל מה זה 150 קילו מזוודה? אה יש פה מלא מתכות ומשקולות וזה, לא, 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 לא. מותר לך 20 קילו, 30 קילו, שלם אוברויד ל-40, אבל מה זה 150 קילו? אז אנחנו טוב שסוחב לעצמו על הגב המון דברים שלא קשורים אליו. ככל שנזכור שאנחנו טובים, אז נוכל להשיל מעצמנו, להתפרק, מהדברים שלא מועילים לנו בחיים, אבל העבודה שלנו היא להיזכר בטוב שלנו, זה השלב הראשון שלנו. טוב, נחזור אה, אל הדברים. עכשיו, כן, יש לנו פה איזה שלו קולמס כזה. המטרה שלנו, שעליה אנחנו לומדים היום, היא לחפש ולמצוא מעט טוב. אתם יכולים לשאול את עצמכם, עד שכבר באתי לקורס הזה, דיברתי עם גלי, ונרשמתי, והגעתי לכאן. מה מעט טוב? תביא לי הרבה טוב. למה, למה באתי לפה? אני מבזבז שעה בזום עכשיו. בשביל מעט טוב? תחשבו, בן אדם הולך למסעדה יוקרתית, נותנים לו אפונה אחת. הוא אומר, מה זה אפונה אחת? שילמתי 100 דולר למנות אה, המיוחדות פה. אתם נותנים לי אפונה אחת? זה האוכל. דרך אגב, פעם הייתי ביפן, באיזה פגישת עסקים, והבוקר במלון הביאו לנו צלחות כזה גודל, בערך. עם חביתה כזאת קטנה באמצע. אני הסתכלתי, חיפשתי את החביתה, זה היה, זה היה ממש טראומה, אבל ככה זה ביפן, יש להם כנראה סטנדרטים אחרים. אבל בכל מקרה, אנחנו באנו לפה עכשיו, אנחנו לומדים ביחד, סוף סוף כבר רוצים טוב בתוכנו, אז תן, תן טוב גדול. למה טוב קטן? אני רוצה לעצור פה ולשמוע אתכם בצ'אט. תגידו לי, למה מעט טוב? אולי צריך הרבה טוב. אולי זה איזו טעות פה. מה אתם אומרים? למה מעט טוב? אולי, אולי זה לא, לא הגיוני, אולי צריך הרבה הרבה טוב. מישהו יכול לחשוב, להגיד לנו? מוזמנים בצ'אט? ככה. אז אהובה כותבת לנו, בבחינת מעט המחזיק את המרובה. זאת אומרת שהמעט הזה קודם כל נפלא, המעט הזה הוא מחזיק את המרובה, זה גם מה שדיברנו קודם על זה שהמעט טוב, או מעט אור דוחה הרבה מהחושך, יפה מאוד. שירן מוסיפה לנו עוד רובד. כי יותר קל בהתחלה למצוא קצת. הרבה פעמים, בן אדם, נניח הוא הולך למכון כושר, הוא רוצה עכשיו, אה, נעזוב את הדוגמה של לרדת במשקל, זה השמן ההוא, כבר השארנו אותו בהתחלה המצגת, הוא רוצה להתחזק. הוא מגיע למכון כושר, אה, ah, וזה השקף הבא, אז מה אני מסביר לכם את זה בעל פה? בואו נראה את השקף הבא. דרך אגב, אתם יודעים מה ההבדל בין שאלה טובה לבין שאלה מצוינת? אז פעם למדתי את זה באיזו הרצאה, שמעתי את זה באיזה מרצה, הוא אמר ככה. כשבן אדם שואל אותך שאלה, אז אתה יכול להגיד לו, שאלה טובה, אז אתה אומר, בסדר, לך תחשוב על זה בבית, שאלה טובה. הנה, שירן נתן את התשובה הנכונה. שאלה מצוינת, זה שאלה שיש עליה שקף. אז השאלה, הנקודה שהעליתי עכשיו, זה שאלה מצוינת. בואו נראה את השקף הבא. רגע אחד. אני עם הטכנולוגיה פה של זום, לאט לאט מתרגל לזה. טוב, היינו פה. למה מעט? כשאדם מגיע לחדר כושר, האם הוא ייקח את המשקולת הכי גדולה, או את זאת שהיא בדיוק במשקל כדי לקדם אותו הלאה? אותה משקולת שהיא בדיוק במשקל כדי לקדם אותו, היא בדרך כלל רק מעט יותר כבדה מהמשקולת הקודמת שהוא השתמש בה. זאת אומרת, אם הוא היה משתמש במשקולת של 20 קילו לפני, והוא יבוא עכשיו לחדר כושר וינסה לקחת במקום 20-40, הוא לא יצליח להרים את זה. אבל אם במקום 20 הוא ייקח 21 קילו, 22, 25 וכדומה, אז הוא יוכל באמת להתקדם. כמו ששירן כתבה לנו, אם בן אדם מנסה לקחת על עצמו משהו שהוא יותר מהיכולת שלו, זה יכול לשבור אותו חס ושלום. אנחנו רוצים לבנות תהליך של גדילה ארוך טווח. זה עוד נקודה שאני רוצה שתכניסו לעצמכם ללב ולשכל, או למחברת, מה שהכי קל לכם. אנחנו מדברים פה על תהליך של בנייה. לא על, מש, לא על איזה זבנג וגמרנו, או מישהו קרא לזה פעם, זבנג ונגמרנו. אנחנו רוצים לבנות כלים שיכילו את האור הרוחני בתוך החיים שלנו, שישפיעו לנו על החיים עוד קצת לטובה ועוד קצת לטובה, ופתאום בן אדם יכול להתעורר בבוקר עם שינוי מאוד מאוד גדול, שהוא לא מבין אפילו מאיפה הוא הגיע. והוא הגיע, השינוי הזה, מזה שהוא לא התייאש מלמצוא עוד מעט טוב ועוד מעט טוב. היום פנה אליי מישהו, ששימח אותי פעמיים. הוא שימח אותי גם בזה שהוא רצה עותקים מיסוד המקומה הטובה, תלמידים שלו בכיתה י"ב, רוצה לקנות להם עותקים, אז זה מאוד שימח אותי, כמובן שהספרים מגיעים להרבה לא, אנשים, אבל הוא שימח אותי יותר בתחילת השיחה. הוא אמר לי, אתה זוכר שהייתי איתך בקורס התבודדות של יום אחד, סדנת התבודדות חד יומית לפני חצי שנה? אמרתי לו כן. אז הוא אמר לי, תדע לך שמאז כל יום אני מתבודד קצת. כל יום, כל יום, זה כל כך שימח אותי. זה יותר שימח אותי מאשר הוא היה מספר לי, חזרתי הביתה והתבודעתי חמש שעות. זה לא היה משמח אותי. למה? כי כל שינוי טוב בחיים שלנו בנוי על עוד קצת התקדמות ועוד קצת התקדמות ועוד קצת התקדמות, והרבה פעמים גם נפילה אחורה של כמה צעדים, ואז בן לא מתייאש, והוא קם ועוד קצת ועוד קצת, והמעט טוב הזה משנה אותנו. אבי הוסיף לנו עוד דבר. בדיוק מה שאני מדבר עליו עכשיו, כשמתחילים תהליך, מתחילים עם מעט. שהרבה פעמים כשאני מתחיל איזשהו תהליך, להתחיל עם מעט, לא לפחד מזה. הרבה פעמים בן אדם מסתכל על מישהו אחר, ואומר, הנה הוא כבר מרים 80 קילו, אז אני לפחות 40. לא מצליח. זה לא, לא צריך להשוות את עצמנו לאף אחד אחר בשיעור על מחובר, שנדבר על חכם ותם, נזכיר את הנקודה הזאת, היא מאוד מאוד חשובה בחיים של התם. זה מעשה שלו וזה מעשה שלי, ולמה לנו לדבר עם האחרים? אנחנו צריכים להתרכז בטוב שלנו, לא להתעסק בהשוואות עם הבן האחר. ברגע שאנחנו מתעסקים בהשוואות עם האדם האחר, זה תמיד שובר אותנו. וככל שהעולם נהיה יותר מחובר ויותר דיגיטלי, ואתה שומע על עוד אנשים ורואה עוד אנשים, הפיתוי לצאת מהנקודה של עצמך ולהשוות את עצמך כל הזמן לאנשים אחרים, ולהתייאש מזה חס ושלום, הוא גדול. תמיד יהיה מישהו יותר חכם ממני, יותר יפה ממני, יותר מוצלח ממני, יותר עשיר ממני. אפילו אם אני הבן אדם הכי עשיר בעולם, אז יהיה מישהו שרץ יותר טוב ממני. אפילו אם אני הבן אדם הכי יפה בעולם, אז יהיה מישהו יותר חכם ממני. אפילו אם אני הכי חכם והכי יפה, אז יהיה מישהו שהוא, כמו שאמרנו, יותר עשיר, יותר כבוד, יותר תורה, יותר זה, יותר... תמיד יהיה יותר. וככל שאנחנו חשופים ליותר אנשים, ואנחנו בחברה, תחשבו פעם, בן אדם יעקר בכפר קטן, עם 20 איש, 30 איש, 50 איש, 100 איש, לכמה אנשים הוא היה חשוף להשוות את עצמו כל הזמן. היום הרשתות, הרשתות המדיה הן הורסות לאנשים את החיים. חבר'ה צעירים, הרבה פעמים ממש גמורים מהדבר הזה. הם כל הזמן מופצצים בכמה כל האחרים מוצלחים, ורק אני מרגיש דפוק, כמה כולם מתקדמים, ללמוד ו... איך אני מתעסק בעניין שלי. והמעט טוב שיקדם אותי, שיקדם אתכם, כל אחד ואחת מכם, לעוד קצת טוב ועוד קצת טוב, להגיע לנקודות שלכם. וזה מה שרבי נחמן מדבר עליו הרבה, על הנקודה הטובה. לכל אחד ואחת מאיתנו יש נקודה טובה שאין לאף אחד אחר, זה, זה לכותב מוהר"ן, תורה ל"ד. לכל אחד ואחת יש נקודה שאין לאף אחד אחר, וככל שאנחנו מעריכים את הנקודה של השני, אנחנו לומדים ממנו. אנחנו לא עוזבים את הנקודה של עצמנו, אנחנו לומדים מהשני. ויכול להיות שגם דרך התשובות והשיתופים שלכם, ואולי עבודה בתוך, ה, בתוך הקבוצת וואטסאפ ועוד מקומות, נוכל להשתמש גם בסדנה הזאת כדי ללמוד אחד מהשני נקודות טובות שיעשירו לנו את החיים. אז אמרנו שהמעט זה כדי שנוכל באמת להתחיל ולהתקדם. עכשיו, תהליך מציאת הטוב בקצרה. אני, אני מציע, רגע, למה אני התקדמתי כל כך מהר? אני מציע שברגע שהמסך הזה יהיה שלם, אני מציע לכם לצלם את, את המסך. מי שמחובר אלינו בלי המצגת, אני בעזרת השם בלי נדר, אשלח את המצגת או תצילו מסך, אז לא יהיה חסר לכם, בעזרת השם כל הדברים. תהליך מציאת הטוב בקצרה. זה, אני עכשיו נותן לכם את התהליך הקצר שרבי נחמן לימד אותנו, תהיו איתי ככה ב, בשקף. אז השלב הראשון שאתם צריכים לעשות, זה לבחור משהו בחיים שלכם שלא נראה לכם כל כך טוב. בטח הכל זה לכם בחיים מושלם, אבל ככה זה התהליך. תחשבו על משהו שלא נראה כל כך טוב בחיים שלכם או בסובבים אתכם. ואז להשתדל ולחפש ולא להתייאש ולמצוא מעט טוב באותו דבר. אני אתן לכם דוגמה כדי שזה ירד ל... לה... אני, כשאני עושה שיעורים, אני תמיד דמיין שאשתי יושבת לידי, והיא, אומרת, והיא לוחשת לי, UH דוגמאות, תיתן להם דוגמאות. זה לא יישאר תיאורטי, תוריד את זה לקרקע. אז היא ככה יושבת לידי כמו איזה תוכי חכם על הכתף, או כמו אשתי שיושבת לידי. היא אומרת לי, דוגמאות, אז עכשיו היא לוחשת לי, דוגמאות. אז אני אומר לה, בסדר, בסדר, דוגמאות, אני אתן להם דוגמאות. פעם היא הייתה מגיעה איתי לשיעורים, היא הייתה יושבת ממש מולי והייתה עושה לי... הייתי מבין, עכשיו אני כבר הפנמתי את זה, אתם רואים? לאט לאט מבינים, אפילו אני. טוב, אז... בואו נניח שיש לי שכן, והשכן הזה ממרר לי את החיים. כל פעם כשאני בא לחנות את האוטו שלי, הוא תמיד חונה את זה כי הוא מפחד מהקיר, שהוא לא יתנגש בחניה, הוא תמיד גונב איזה עשרה סנטימטר, עשרים סנטימטר, ואני לא יכול לחנות את האוטו שלי, וזה תמיד לחיץ אותי. חוץ מזה, כשהוא זורק את הפח, בגלל שבאים אליו הרבה אורחים לשבת, אז הוא ממלא את הפח, עד שזה, הם באים חתולים, הם מתחילים לפזר את זה בגינה שלי. כל הדוגמה שאני נותן לכם עכשיו היא לא אמיתית, אין לי שכן כזה, אל תדאגו. זה רק דוגמה. והוא ממרר לי את החיים, הוא קם בבוקר ומתאמן באופרה בשעה חמש בבוקר, ואתם יכולים להמציא לעצמכם באמת שכן נורא ואיום, ממש ממש נורא. טוב, אני משתדל ומוצא בו מעט טוב, אני משתדל ולחשב על כל הדברים, באמת איזה שכן שמאוד מאוד קשה למצוא בו את הטוב, אני עובר, זה לא, זה ככה, זה ככה, זה טוב, לא, לא, לא טוב, לא טוב, מה אני אעשה? אה, מצאתי משהו טוב שהשכן הזה עשה. הפרוכת הישנה של ארון הקודש בבית, בבית המדרש, היה צריך להחליף אותה, והוא תרם מכספו לטובת הציבור פרוכת חדשה. וואי, מצאתי בו טוב, איזה כיף. גם בשכן הזה שלי, שהיה נראה לי כמו רשע גמור, הצלחתי למצוא טוב. ואז רבי נחמן, שהוא היה מאוד מאוד ריאלי, אומר לנו, מה קורה לנו בשלב הבא? כשאני מסתכל על הטוב הזה, אני פתאום מגלה שגם אותו הטוב הוא רק חלקי ולא מושלם. מה הכוונה? אני פתאום נזכר מה כתוב על הפרוכת הזאת לעילוי נשמת סבתא שלו, ולהצלחת אבא שלו, ובמימון החברה שלו, עם הטלפון של החברה, והלוגו, וה... והכתובת של האתר של החברה שלו, וכל מיני דברים כדי שכולם יפארו ויעללו אותו כמה שהוא מוכבד. ואז הטוב המעט הזה, טוב שמצאתי, בשכן הזה עם הפחים וכל הבעיות, המעט טוב שהוא, שהוא קנה פרוכת חדשה, גם זה נהרס לי. כי מצאתי בזה הרבה דברים לא טובים. ואם אני אקח את זה עכשיו רגע מהדוגמה המופלאה הזאת לעצמנו, בן אדם הרבה פעמים אומר לעצמו, קמתי יום מאוחר, איזה טוב יצא בזה. ואז הוא אומר לעצמו, טוב, תשמע, קמת מאוחר, אבל בכל זאת, למרות שקמת מאוחר, הצלחת להתארגן על עצמך, וכן להגיע לפגישה בסופו של דבר, או כן להגיע לתפילה בסופו של דבר, יש בך טוב, הנה דבר טוב בתוך הדבר הזה שראיתי שהוא לא טוב. ואז אנחנו אחרי שאנחנו רואים את זה, כן, אבל איזו תפילה הייתה לי, או איזו פגישה הייתה לי, והייתי כולי הפוך, זה לא משהו. ונחן אומר שכשאנחנו רואים את הלא טוב, ואנחנו מתאמצים ומוצאים בו מעט טוב, כשאנחנו מגדילים את המעט טוב הזה, כמו פרקטלים, אתה מכיר את הצורה המתמטית הזאת, כמו... זה כמו אלים כאלה של סרח, כמו פרקטלים, מגדיל את הטוב שמצאתי, הופ! בתוכו אני עוד פעם לא טוב. מה עושים עכשיו, מתייאשים? לא. אבל עדיין, יש בזה מעט טוב, ואז אני מסתכל על הפרוכת הזאת בבית הכנסת, ואומר, באמת הבן אדם הזה עשה את זה כדי להאדיר את השם שלו, ולעילוי נשמת סבתא שלו, ועם ול... כתובת של האתר שלו, ולא יודע מה, אבל עדיין היה בזה קם משהו לזיכוי הרבים, והיה פה כן טוב מסוים. ואז התהליך הזה של מציאת הטוב, אני מגדיל, מתמקד בטוב הזה שמצאתי בכל זאת. בכל זאת יש פה טוב, לא להתייאש, וזה אולי נראה לכם עכשיו משהו מאוד קטן, אבל כשתתחילו לבצע את זה בתוך החיים שלכם, אני תכף אחזור על התהליך. זה תהליך מדהים, מי שרוצה יכול לצלם את המסך עכשיו, וכאמור, אני אשלח אחר כך בלי נדר, אני אשים את המצגת. ברגע שמצאתי את הטוב שם, אני מתחיל לחפש עוד נקודה טובה, ועוד נקודה טובה. עכשיו, אחד הכלים, שעוזרים לנו למצוא טוב בבן אדם השני או בעצמנו, זה להגיד, יש פה איזה משהו שאני לא יודע. יש פה איזה מידע שחסר לי. מה הכוונה? ואני שוב אתן לכם דוגמה אה, מהחיים. אני, <laughs> פעם גרנו במרכז הארץ, במבוא חורון. עכשיו אנחנו גרים בגליל, פעם גרנו במבוא חורון, ואני אעצור שנייה את השאר. זקרנו מבוא חורון, והיה יום עצמאות. טוב. היה לנו איזה אוטו כזה מאוד מאוד דחוס, עם הרבה מאוד ילדים, והלכתי עם אשתי, הלכנו לסופר, ואני הלכתי לקנות בסופר, היא אומרת לי, תביא רק חבילת טופו קטנה, שתי חבילות טופו וזהו. טוב, עכשיו להביא טופו ביום העצמאות זה כבר בושה מאוד מאוד גדולה בפני עצמה, כולם רצים בסופר, מחפשים סטייקים מכל מיני סוגים, אני עם שתי חבילות טופו, רץ לקופה, נחפש את הקופה המהירה, רק להיעלם מהסופר כמה שיותר מהר. אשתי גם בחוץ, באוטו עם הילדים, החם באוטו הזה, זה היה אוטו שם, זגן שלו, לא היה משהו. ואני אומר, רק לגמור פה את הסיפור כמה שיותר מהר, ואני רואה קופה עד עשרה מוצרים. כל כך שמחתי, אמרתי, הנה, זה ייגמר מהר. אני רץ לקופה הזאת ואני רואה מישהו עומד עם עגלה, לי זה היה נראה כאילו שיש שם 50 אלף מוצרים. אני מאמין שלא היה שם חמישים אלף. <laughs> אני מאמין שיש שם איזה עשרים, שלושים, ח עצמי, מה זה הדבר הזה? ישר אני מסתכל עליו, לצערי הרב, בצורה לא טובה. איך הוא תוקע פה ואז אני אומר, רגע, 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 תעצור! תעצור! יש פה משהו שאתה לא יודע. יש פה משהו שאתה לא מבין. מה לא מבין? מה לא מבין? כתוב עשרה מוצרים, והבן אדם תוקע פה את התור. יש פה משהו שאתה לא מבין. תנשום. אתה לא מבין משהו פה. מה להבין? מה אני רוצה מעצמי? אני נעמד מאחוריו, מאחוריו עומדת עוד מישהי, ואני נעמד מאחורי עכשיו. האמת שהשם בא אחרי חמא לבנקודה הזאת, כי בגלל שאנחנו בארץ ישראל, ברגע שראיתי מישהי שעומדת מאחוריו, אמרתי, היא בטח לא פריירית, יש פה איזה סיפור. אז זה עזר לי, זה היה איזה משהו שעזר לי באותו רגע. בכל אופן, נעמדתי מאחורי עם הטופויים, פתאום אני רואה איזה אחד מגיע. כמו שצריך ביום עצמאות, עם שני, מה שנקרא פקס, שתי חבילות של שש בירות, מחזיק שתיים, כל אחד, 12 בירות בסך הכל, הוא בא לאהוב ואומר לו, הלו, מה צריך להיות? אתה לא רואה איזה תור של קופה של עשרה מוצרים? ואז הבן אדם הזה, עם עשרות מוצרים, מסתכל על האישה שעמדה לפניי ואומר לה, לכל אחד אני צריך להראות את תעודת נכה מלחמה שלי, לכל אחד אני צריך להסביר מה קרה לי ולמה אני נכה, ואז פתאום אני רואה שכתוב קופת עשרה מוצרים ונכים. אמרתי, וואי, מזל <laughs> שלא אמרתי לו כלום. מזל שזה עבר בצורה הזאת. זאת הייתה דוגמה למשהו שקרה, שהעיניים שלי אמרו לי, והשכל שלי אמר לי, תראה, עובדים עליך, יש פה מישהו לא בסדר. ועצרתי ואמרתי, יש פה משהו שאתה לא יודע. יש פה מידע שחסר לך. חסר לך איזשהו מידע פה. כשקורה לנו משהו, לפני שאנחנו קופצים לפעול, לעצור ולהגיד, יש פה משהו שאני לא מבין. הבוס שלי קידם את אח שלו במקום לקדם אותי. מה אני לא מבין? אני מבין פה משהו מאוד ברור. זה פרוטקציה קוראים לזה, מה אתה לא מבין? זה מאוד מאוד פשוט. לא. לפני שאני מגיב, לפני שאני שופט את זה, לעצור. ולהגיד לעצמי, יש פה משהו שאני לא מבין. יכול להיות שבסופו של דבר יתבררו לי העובדות, ואני אבין שצדקתי, ויכול להיות שטעיתי, אבל בינתיים אני יכול לזכות לדון לקו זכות, יש תורה, לא נעמיק בה כרגע, של רבי נחמן, שבה הוא מספר לנו שביום הדין בראש השנה, דנים את האדם מדעתו ושלא מדעתו. מה הכוונה? שואלים את האדם. לאיזה ספר אתה רוצה להיכנס? אתה רוצה להיכנס לספר של צדיקים, ספר של רשעים, ספר בינוניים? בבקשה, אתה מחליט. ואתה אומר, עכשיו נגיד שהיו אומרים ריחותי בצדיקים, תרשום אותי בצדיקים. נראה לי סבבה, היה מקום טוב. מה אתם רוצים? אתם רוצים את החדר הגרוע במלון או את הסוויטה בפנטהאוז עם הפינוקים והזה, באותו מחיר? אותו מחיר. תן לי את הסוויטה הזאת, נשמע לי יותר טוב. אומר רבי נחמן, רגע, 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 <laughs> זה לא כל כך פשוט. מה זה מדעתו ושלא מדעתו? מדעתו זה אומר שבאמת זה לפי מה שאתה קובע. מה זה שלא מדעתו? מראים לך מישהו שיתנהג כמוך. הוא אומר לך, תגיד, מה אתה אומר על זה? אז אם אתה אומר, זה? בר ביקיוא בגיהנום, מה השאלה? נורא ואיום מה שהוא עושה, רשע גמור. הוא אומר, אה, כן? טוב, תרשמו לו רשע גמור. היי, hey, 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 רגע, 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 למה אתם רושמים לי רשע גמור? כמו שאתה הסתכלת על הבן השני, ככה זה אומר שאתה בעצם מסתכל על עצמך וככה יסתכלו עליך משמיים. אז אחד הדברים שמגלה לנו רבי נחמן בסוד הנקודה הטובה, בעניין של הזמרה, בעניין של הסתכלות על האחר, זה שאיך שאני מסתכל על הרשע החיצוני, ככה אני מסתכל גם על עצמי. ואיך שאני מסתכל על עצמי, ככה אני מסתכל על השני. ועכשיו יש לנו עבודה כפולה להתחיל לעשות. ככל שאני אתקן את הראייה שלי, של האחר, כך אני מתקן גם את היחס שלי לעצמי. וככל שאני מוצא טוב בעצמי, ומתקן את היחס שלי לעצמי, ככה אני מתקן גם את הראייה שלי לאחר. שאלה אותי מישהי באיזה שיעור, אמרה לי, תגיד, מה זה הדיבור הזה, אם אנחנו טובים או רעים? יש המון אנשים שהם לא עושים שום עבודה פנימית, לא מודעים לשום דבר בתוך הנפש שלהם. אומרים לך, אני טוב, הכל בסדר, הכל טוב. הם לא רואים בכלל את המקום הזה שאולי אני לא כל כך טוב, שאולי אני רע. אז איך הם יכולים להתחיל לעשות את העבודה הזאת? אז אמרתי לה, זה מאוד פשוט. במקום להגיד להם להסתכל על עצמם, תשאלי אותם, איך הם מסתכלים על אנשים אחרים? האם יש אנשים, כל האנשים מסביבם טובים? יגידו, מה פתאום? אני טוב, אבל ההוא על הפנים, וזה בעייתי. אז מי שנמצא במדרגה הזאת, מי שנמצא במקום הזה, שומע עצמו, אני בסדר גמור פחות או יותר, ברוך השם, אבל אנשים מסביבי לא טובים, אנשים מסביבי בעייתיים, שקרנים, לא משנה, כל אחד במה שהוא רואה, להתחיל לתקן את הראייה שלי עליהם, והדבר הזה מועיל גם בקשר איתם, גם מועיל להם. רבי נחמן אמר שהצורה שאני מסתכל על הבן אדם השני, משנה אותו. הוא אמר את זה לפני מעל 200 שנה, והיום חוקרים במכניקת קוונטים, בפיזיקה, מגלים שהנסיין משפיע על הניסוי בראייה שלו. האריז על כתב שהבת יענה מסתכלת על הביצה שלה ויש איזשהו הבל, יש איזשהו משהו, איזושהי קרינה שיוצאת מהעין שלה ומחממת. את אותה ביצה. מגלים, יש אפק, אפקט שהם גילו בחינוך, שכשמורה מסתכל בעין טובה על התלמיד, הוא אפילו לא אומר לו, הוא מסתכל עליו בצורה טובה, זה משנה את התלמיד. הצורה שאני מסתכל על האחר, משנה אותו. והצורה שאני מסתכל על האחר, משנה אותי. אז אני יכול להתחיל מלהתחזק ולראות טוב בעצמי, וזה ישפיע על הקשר שלי עם האחר, או... להתחיל מלראות טוב באחר, וזה ישפיע על הקשר שלי עם עצמי. כל אחד יתחיל מאיפה שהוא מרגיש שנוח לו, מאיפה שהיא מרגישה שקרוב אליה, שרלוונטי בשבילה. בואו נמשיך הלאה. מוזמנים לשאלות בסוף, אני תכף אפתח לכם, ייתן לכם זמן לפתוח את המצלמות, את הדיבור, אני אשמח מאוד לשמוע שאלות, הערות ודיוקים. אז היינו בתהליך מציאת הטוב בקצרה. ו... אחד, או, האפל מתחבא לי פה, מצאתי אותו. שוב פעם, לבחור משהו בחיים שלא נראה טוב, למצוא בו מעט טוב, ואז אני אראה שהדבר הזה הוא חלקי ובעייתי ולא מושלם, בסדר גמור, עדיין נמצא בו מעט טוב, ויגדיל את הטוב הזה. טוב. אני אקרא לכם כמה שורות מהתורה שנקראת הזמרה, שזה תורה רשפ"ב בליקוטי מוהר"ן, שיהיה לנו קצת מהמילים של הצדיק, יאירו לנו בנפש. המילים עצמם, התורות עצמם של הצדיקים, יש להם השפעה על הנפש. גם אם אני מבין את המילים לגמרי, וגם אם אני לא מבין. אז אני עכשיו אקריא לכם כמה מילים מזה, כדי שזה יועיל לנו, יחבר אותנו. דע, כי צריך לדון את כל אדם לקו הזכות. ואפילו מי שהוא רשע גמור, צריך לחפש ולמצוא בו איזה מעט טוב, סליחה, שבאותו המעט אינו רשע. ועל ידי זה שמוצא בו מעט טוב ודן אותו לקו זכות, על ידי זה מעלה אותו באמת לקו זכות, ויוכל להשיבו בתשובה. וזה בחינת, הוא פה מביא תהילים, ל"ז, ועוד מעט ואין רשע, והתבוננת על מקומו ואיננו. היינו, שהפסוק מזהיר לדון את הכל לקו זכות, ואף על פי שאתה רואה שהוא רשע גמור. ככה אתה רואה, אומר רבי נחמן, זה לא שזאת תהיה האמת, זה מה שאני רואה. למה אני רואה ככה? כי זאתי המדרגה הרוחנית שאני נמצא בה כרגע. עוד מעט אני הולך להשתנות, אבל כרגע זה המדרגה שלי, זה מה שאני רואה. אף על פי כן, צריך אתה לחפש ולבקש למצוא בו מעט טוב, ששם, באותו טוב, אינו רשע. וזהו, ועוד מעט ואין רשע. שצריך אתה לבקש בו עוד מעט טוב, שיש בו עדיין, ששם אינו רשע. כי אף על פי שהוא רשע, איך אפשר שאין בו מעט טוב עדיין? כי איך אפשר שלא עשה איזה מצווה או דבר טוב מימיו? ועל ידי זה שאתה מוצא בעוד מעט טוב, ששם אינו רשע, ואתה דן אותו לכף זכות, על ידי זה אתה מעלה אותו באמת מכף חובה, מכף זכות. עד שישוב בתשובה על ידי זה. וזהו, ועוד מעט ואין רשע. על ידי שמוצא בה עוד מעט טוב, ששם אינו רשע, על ידי זה והתבוננת על מקומו ואיננו. ואחר כך ממשיך אבי נחמן, וכן צריך האדם למצוא גם בעצמו. כי זה ידוע שצריך האדם להיזהר מאוד להיות בשמחה תמיד. ולהרחיק העצבות מאוד מאוד, ולגבי השמחה, להיות בשמחה תמיד, זה בדיוק השיעור הבא שלנו. בזה ניפגש שבוע הבא בעזרת השם. על זה נתחיל שבוע הבא. רגע, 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 לא לכבות, יש לכם שיעורי בית וזמן לשאול שאלות. אז קודם כל כך שיעורי בית, אני לא בא לבדוק לכם אותם במחברת, אתם יכולים להיות רגועים, לנשום, כל מי שתמיד היה צריך להגיד שהחתולה חלות על שיעורי בית וזה, אל תדאגו. זה שיעורי בית בשבילכם, מי שרוצה, מוזמנים. נסו לעשות את ההליך של הנקודה הטובה השבוע. חפשו משהו בחיים שלכם או של אחרים שמעורב טוב ורע, ותגבירו את הטוב. תרשמו לעצמכם את הטוב, ואם אתם רוצים, אתם יכולים לעדכן את זה בקבוצת הצ'אט, או פעם הבאה. ועכשיו, אני רוצה לתת לכם כמה דקות. כן, המפגש, אנחנו נפגשים אה, לא שבוע הבא, אלא אנחנו נפגשים בעוד שבועיים, אה, אלא אם כן נתבטל, יש לאבא שלי איזושהי התייצבות רפואית שאני... צריך ללכת איתו אליה, בעזרת השם שיהיה הכל לטובה. ואם זה יתבטל מאיזושהי סיבה, אני כמובן אעדכן אתכם כמה שיותר מהר, אבל כרגע אני צריך להיות איתו, ולכן אנחנו ניפגש בעזרת השם עוד שבועיים. אבל הצ'אט יהיה פתוח ואתם מוזמנים אה, בוואטסאפ לכתוב אה, הבנות, שאלות. כמובן שעכשיו אני רוצה להזמין אתכם לפתוח את, ה, אה, את המצלמות, את המיקרופון מי שרוצה. לשאול שאלה, אתם מוזמנים לשאול שאלות, יש לנו כמה דקות, אני רוצה לתת לכם כמה דקות לשאול על מה שהיה בשיעור. אתם לא חייבים רק לשאול, אתם יכולים גם להגיד, הבנתי משהו מסוים, התחברתי למשהו מסוים, נשמח לשמוע אתכם, כדי שיהיה לכם חוויה באמת של השתתפות יותר, שתרגישו ככה שאנחנו במסע הזה ביחד, ולא איזה משהו שהוא רק תיאורטי פרונטלי. אז אם מישהו רוצה, אתם מוזמנים לפתוח את המצלמות ואת המיקרופונים. לשאול ולהוסיף, כן. מישהו רוצה להתחיל ממשהו? קודם כל הם לא חייבים. אם מאוחר לכם מזה, <laughs> אפשר יהיה להמשיך גם בוואטסאפ לשאול שאלות או להגיד דברים. ומי שרוצה להגיד... יש לי שאלה בכל זאת. כן, נפלא. אני מקווה שאני מהדהדת אולי שאלה אצל אחרים. Ee, בהבדל מרב נחמן, אולי, ואולי זה אתה תגיד, אני מביא את רב נחמן, הבעל שם טוב ותדייק אותי, אם אני לא, לא מדייקת, ee, הנקודת המוצא שלו הייתה, אצל כל אחד הנשמה שבו היא טהורה, נכון. ולכן אנחנו צדיקים, לא בינוניים, ולא רשעים, אלא צדיקים. נכון. ואם כך, אז כל הגישה קצת משתנה מהבחינה הזו, שאם אני רואה את עצמי כטוב, כטוב אפילו, אז כטוב או חלק מאלו מלמעלה, כן, כן. אני יכול למצוא ביתר קלות גם אצל האחר, וכל הגישה שלי כלפי עצמי משתנה, כי כל השאר זה בגדים, זה, זה קליפות. לגמרי, מה שאת אומרת זה לגמרי נכון, וזה מה שדיברנו עליו היום. באמת, זאת הנקודה. אני נשמה קדושה, ולכן החלק האמיתי שבתוכי הוא הנקודה הטובה. רבי נתן כותב שנקודה הטובה היא חלק לא ממעל ממש. זה, אני מביא את זה בסוד הנקודה הטובה, ככה. עמוד 20 נמצא שיש בישראל איזה נקודה טובה. זה הטוב הוא אחדות גמור עמו יתברך. כי כל הטוב שנמצא בכל מקום שהוא, הכל ממנו יתברך. היינו, הנקודה הטובה שאני מוצא בעצמי שהוא בחינת אלוקות, בחינת טוב השם לכל, זה סומך אותי ומקיץ אותי מהשינה. הוא אומר, הנקודה הטובה שאני יוצא בעצמי, ככה אומר רבי נתן, תלמידו של רבי נחמן, בנקודי הלכות, הלכות השכמת הבוקר, הלכה א', הנקודה הטובה שאני יוצא בעצמי, שהוא בחינת אלוקות. אותה נקודה טובה היא אלוקות, והדבר הזה, זה מה שסומך אותי, זה מה שמקיץ אותי מהשינה הרוחנית, זה בדיוק הנקודה, ולכן אנחנו גם מתחילים את המסע. שלנו ביחד, והנקודה הזאת היא קודם כל לזכור, אתם נשמות קדושות שמולבשות בכל מיני דברים, ואנחנו צריכים במסע הזה להיזכר שאנחנו טובים, וכמובן שלהפשיט מעצמנו את הלבושים, שהם לא ראויים לבן המלך, בת המלך, שהתעטפנו איתם לאורך הדורות, בגלל הגויים שסרבו אותנו, בגלל העוונות וכדומה וכדומה, עוד נמשיך להסביר ולבהר את זה. תודה על השאלה והביאור והבירור. עוד נקודות שמישהו רצה להעלות ככה ממה שדיברנו היום? אני אשמח לשאול. כן. למצוא את הטוב, כן. מתלבטת ביני לבין עצמי, איך אני יכולה למצוא טוב, למשל אצל הרוצחים האלה או, שעושים... או, או, רגע, או רגע, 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 שנייה, ]יי. שנייה. אהובה, זו שאלה נפלאה. את בטח תתפלאי, אבל כמעט כל שיעור שאני מדבר על נקודה טובה, שואלים אותי את זה בצורה כזאת או אחרת, ואני אגיד לך את התשובה ואת השאלה ואת התשובה שעניתי פעם למישהו, ותראי איך זה קשור אלינו. הוא אמר לי, ומה עם חמאס? אמרתי לו, ומה עם אשתך? אז הוא חייך. זאת אומרת, רבי נחמן מדבר על זה שקודם כל למצוא בתוך עצמי ובתוך הקרובים אליי, למצוא קודם כל את הטוב, איפה שיותר קל לך. רוצחים וכדומה, זה באמת צריך להיות בן אדם עם איזשהם יכולות פנומנליות. לעשות כזה דבר, אבל אנחנו קודם כל רוצים ללמוד למצוא את הטוב בתוכנו. האם אני באמת מסתכל על עצמי בעין טובה לגמרי? האם אני מגדיל את הטוב בתוכי? איך אני מסתכל על הילדים שלי, או על אשתי, או על חברים שלי? חבר שפתאום מאחר לי למשהו שפגשתי אותו. אני רואה בו את הטוב ואני רק רוצה לעזור לו, או שאני בעצם כועס ורואה את הלא טוב. אז זה לא שאין עבודה לעבוד ולהגיע גם לדרגות של להפשיד את, את הלבושים גם מאנשים במצבים מאוד מאוד קשים. אני מאחל לכולנו שנזכה לעלות בעוד עוד נקודה טובה ועוד טוב, אבל קודם כל להתחיל ממה שקל לך, בבקשה. בסדר? Okay. יופי, נפלא. Okay. שאלה נפלאה, תודה רבה. עוד, עוד שיתוף או שאלה? אבי, נראה לי שיש לו איזה משהו ככה לשתף אותנו. אני מאוד נהניתי מהשיעור, היה ממש מעניין, הוסיף לי הרבה... חומר למחשבה, ונשתדל ליישם את הדברים. אמן, <אז> אמן. אז באמת, כמו שאמרתי, אבי, קודם כל אני שמח לשמוע, ברוך השם. ואני רוצה להזמין אתכם באמת לנסות לעשות את השיעורי הבית האלה. יש לכם שבועיים, שבועיים להכנה. ל ל לחפש את הטוב בתוך החיים שלנו ולהגדיל אותו, ולכתוב על זה בתוך הקבוצה שלנו בוואטסאפ, ואפשר... לשאול עוד שאלות, אני אשמח להוסיף עוד דברים. אל תרגישו שאתם באיזשהו חלל. אנחנו נפגשים פעם בשבוע, פעם בשבוע עכשיו זה פעם בשבוע, אבל פעם בשבוע, ושאר השבוע זה זמן להקל ולהעמיק במה שאנחנו לומדים. זה לא איזה נתק. המטרה שלי זה שאנחנו נרגיש שאנחנו עושים פה איזה תהליך, איזה מהלך, איזה קבוצה שמתקדמת, ולכן אתם מוזמנים לשאול שאלות. לא תמיד אני יכול לענות, הרבה פעמים יש לי כל מיני שיעורים ולימודים וכל כל, כל מיני דברים ש, שקורים, אז אני לא עונה באותו רגע. אני אשתדל לאסוף את הדברים וכן לענות וכן להגיב, וכמובן שאני רוצה לעודד אתכם לענות ולחזק ולעזור אחד לשני בתוך הקבוצה. כך כדי שזה יהיה באמת משמעותי, המסע הזה. עוד מישהו רוצה להגיד משהו? שירן רוצה להוסיף לנו משהו אולי? לא. לא חייבים, דרך אגב. שכחתי להגיד לכם כלל שאני בדרך כלל אומר בסדנות פרונטליות, ואני אגיד אותו גם פה בזום. אתם יכולים לשאול אותי כל שאלה שאתם רוצים, ובדרך כלל 98% מהשאלות אני עונה. אלא אם כן זה משהו אישי על איזה מישהו שאני לא רוצה לפגוע בו וכדומה. ואני יכול לשאול אתכם 100% שאלות, ואתם יכולים לענות לי על 0% מהם. תרגישו חופשיים. אני שואל שאלות, כי אני רוצה לעזור לכם להתחבר למה שאנחנו עושים פה, אבל אם אני שואל שאלה והיא נראית לכם אישית, או היא נראית לכם לא מתאימה, אז אתם פשוט תגידו לי, הלאה, הלאה, תמשיך הלאה. תעבור לבן אדם הבא. זה ממש בסדר. אין שום בעיה, אני לא נעלב מזה. להפך, אני שמח. שאתם מכבדים את הפרטיות שלכם ואת המרחב שלכם, ואני רוצה לעודד אתכם, להיות רגישים לעצמכם, ולא לענות לי בצורה אה, כשלא נוח לכם, או לא נעים לכם, או לא משמח אתכם. זה חשוב שנדע לכל המסע שלנו. עוד מישהו, רינת, רוצה איזה משהו אחרון להגיד כאן? לא, לא חייבים. הנה, את רואה, היא שמת את ה... לא, לא שמעתי, עכשיו לא, אמרת משהו? לא שמעתי אבל. אני רונית. אה. תודה רבה. אז הנה, כבר אמרת, <laughs> רונית, <laughs> סליחה. תודה רבה, רן, היה מאוד מעניין, תודה רבה לך. יופי, נפלא ונתראות מאוד. ונתראה עוד שבוע, בעזרת השם, כן. אמן, אמן. אז יופי, אז ערב טוב לכולם, <laughs> שמחתי מאוד להיפגש, רבה. התחלנו איזה מסע ביחד, <laughs> ונהיה בקשר בצ'אט, ושבועות שבועיים <laughs> בעזרת השם. <laughs> תודה, תודה, <laughs> להתראות, <laughs> ערב <laughs> טוב. <laughs> ואני מכין <laughs> את ההקלטה, ואז <laughs> יהיה... ישלחו לכם איך להגיע לזה. בסדר, תודה רבה.